נמצא למטה. אחי, יש מכות. טלפיון למטה. אחי, יש מכות. כנס, סגור את הדלת. תזיז את האופניים שיחשבו שזה כלום. אחי, תראה איזה חיה. מלא אנשים מסתכלים עליך, מלא. וואי, יאללה. שלום, אנחנו נמצאים בתוך בעצם בית של מעמד הבורגנים בסין, ובואו נחשוף את הבית. בואו חי, קדימה. הנה האבא הסיני הממוצע. צד ימין אתם יכולים לראות את אם המשפחה. הלו. הלו. זה הבית, יש פה חתול קטנה. הלו. הלו, הלו. כמי? זה? שישה. זה הבית כפי שאנחנו רואים פה משנים. זה המיטות שלהם, בואו תכנסו. היא אומרת שפה היא אוהבת לעשות לאונן, כאילו פה זה מקום האוננות שלה. מה יש פה? פה זה בעצם... פה זה חדר השינה שלהם. מה זה החתול? וזה חתול מיצי, פה חתול קטן. נייסקט. זה הבית של המעמד הבורגני בסין. פה הכנת האוכל מתבצעת. המטבח בעצם, כפי שאתם רואים, מטבח קטן, סירים מלוכלכים, ריח של קקי, חתולה קטנה, חתולה קטנה שיום אחד בסופו של דבר היא תמות בשביל אוכל, כי אוכלו אותה, וזהו לדעתי. זה שישי. שישי. פה אנחנו יכולים לראות טקס מסורתי של העלאת ריחות רפאים של צמנונים בעצם. שישי. פספורט סיני יוצא לדרך. It's possible to... I give you the passport to change to Chinese passport because it's not Chinese. And if I do like this, okay. If I do like this, no possible. תן לו מטה. Present. אוקיי. יורד מהחומה הסיני. שישי.